שלום לכולם, פעם החלטתי לעשות לכם טוטוריאל כזה של הדמיה של ניפוץ זכוכית, כן? אז בואו נתחיל. טוב, זה המשטח עבודה שלנו, אנחנו ניגש לפוליגונס וניצור פלן. נשתמש בכלי הסקייל שלנו כדי להגדיל את הפלן ולחץ 5 כדי לתת לו איזה שכבת בסיס, צבע שנוכל לראות אותו, שהוא יהיה שקוף. לאחר מכן ניגש לכלי החיתוך שלנו, זה נקרא Split Polygon 2, זה החץ האדום הזה עם הארבע ריבועים האלה, משטח כזה. טוב, בכל מקרה אתם, כמו שקורה, אתם עובדים איתו ככה, אתם בוחרים נקודה אחת, כן? לאחר מכן אתם בוחרים נקודה שנייה, ואפשר גם לבחור עוד נקודה שלישית ולחוץ Enter. עכשיו, רצוי לעשות כמה שפחות קווים כאלה, כאילו להשתמש בכלי הזה, כאילו ליצור כל פעם רק איזה שתי קווים, לא יותר מזה. כמו שקורה, אתם רואים את ההודעת ארור הזאתי. ברגע שעכשיו אני אלחץ Enter, כל הדבר הזה ייעלם, כביכול לא עשיתי כלום. אז שימו לב לזה, תעשו איזה 2-3 פיתוחים ולא יותר מזה. אוקיי, הנה גם כן, לא ממש שולח. נעשה חיתוך. חותכים לנו עוד חיתוך, כן, ככל שאתם רוצים שהשבירה תהיה, האפקט של הניפוץ יהיה יותר אגרסיבי, מה שנקרא, אז תעשו יותר שברים, יותר חיתוכים כאלה. אוקיי, סבבה. נעצור עוד חיתוך אחד או שניים. נתאר לי כאן בין ה... זה לא הלך. אוקיי, כן, נניח שזה החיתוכים שעשיתי, לא נניח, זה החיתוכים שעשיתי. בכל מקרה, מה שקורה עכשיו, אתם ניגשים פה למש, אוקיי, מי שזה לא מופיע לו אז שיוודא שהוא פה בספרי הדרופ דאון הזאת, יהיה על פוליגונס, תלחץ על מש ויבחר טרנגולייט, זה ייצור בעצם עוד חיתוכים כאלה מכל החיתוכים שיצרתי, כן, אתם רואים? סבבה. עכשיו אנחנו נלחץ לחצן ימני על הפלן ונבחר באדג'. ברגע שנעשה את זה, אנחנו בעצם נהפוך את הפלן שלנו לקווים כחולים כאלה, ואז נוכל לבחור את, להקיף את כל הקווים האלה. ומה שעושים עכשיו זה ללחוץ פה במניו על Edit Mesh ולחפש את הפקודת Detach Component. הנה זה, אוקיי? Detach Component. אוקיי, לחצתם, זה נראה כאילו לא קרה כלום, אבל זה בסדר לגמרי. עכשיו אנחנו נחץ Object Mode, נחזור ל-Object Mode שהקווים ירוקים. בדרך כלל זה נעשה על ידי F8, אני פשוט, אם אני אלחץ F8 פה אז אתם, סרטון וידאו שלי יהפוך להיות משהו שונה ממה שרציתי. אוקיי, אז בחרנו את זה, לוחצים, עוברים פה ל-N-Dynamics, סליחה, זה Dynamics, ל-N-Dynamics, ובתחת המניו N-Mesh אתם הופכים את זה, נקרא Create and Cloth, אוקיי? הופכים את זה ל-N Cloth, ואז יופיע לכם בעצם הציר XYZ יהפוך לאפור כזה, כל הקוביות שלו, וזה בסדר, זה מה שאנחנו צריכים להשיג. עכשיו, כדי לפתוח את המניו הזה כביכול, כן? אז מה שעושים זה אפשר ללחוץ Ctrl A, הוא ייפתח, ואז אנחנו בוחרים פה את הספרייה, את הטאב של, איך זה נקרא? Neutralis 1, אוקיי? whatever, אני יודע. וממש בהתחלה יש לנו את הסקאלה של Gravity. אוקיי, אז אנחנו פשוט מאפסים אותה ל-0, ופה בעצם סיימנו את זה.
אפשר לחוץ לסגור את זה, על X, בוחרים את המשטח, בעזרת ה-Extrude Tool שלנו, כן? אנחנו קצת ניתן, רגע, עשיתי פה טעות, אנחנו פשוט ניתן לזה, לזכוכית שכבה קצת יותר רבה, כן, אתם רואים, ככה זה נראה, נראית יותר טוב עכשיו, נראית עובי כזה, סבבה. אוקיי, בעצם הזכוכית שלנו מוכנה, אני לא יודע אם אתם, טוב, לא משנה, בכל מקרה, היא כרגע מוכנה והכל בסדר עם הזכוכית הזאת. אתם יכולים לתת לה צבע, כן, נגיד, אני אבחר פה איזה צבע כזה, למברט, כחול, כן, נותן לה קצת שקיפות, יש כל מיני דרכים לעשות את זה, אבל אני משתמש דווקא בדרך הזאת כרגע, כן, זה שאתם תוכלו לראות משהו. עכשיו בעצם מה שאני, אנחנו נעשה, אנחנו ניצור איזשהו עצם כביכול שיבצע את השבירה של הזכוכית הזאת. אז ניקח את ניצור ספיר, כדור, כן? ונרים אותו קצת גבוה למעלה. אנחנו נערוך ממש בקצרה וידאו כזה קצר כדי להדגים את זה. אז אנחנו יוצרים את הכדור ובאין מש אנחנו מוודאים שאנחנו בתוך פה באין דיינמיקס, וכשאנחנו, הכדור בעצם בחרנו בו, אנחנו לוחצים פה ב-N Mesh Create Passive Collider. הרי שאתם עושים את זה, הכדור בעצם הופך להיות עצם קשיח שהוא ישבור וירסק את הזכוכית הזאת. עכשיו, יש לנו כולה 24 פריימים על דיפולט, אז אני אגדיל את זה לנניח 500 פריימים, כן? 500 פריימים. דרך פה עושים את זה, ואז גם זה מתעדכן. עושים פה אז זה לא נשאר, זה לא באמת הופך להיות 500 פריים. בכל מקרה אתם לוקחים את הכדור, בוחרים בפריים הראשון פה ולוחצים S, כן? זו הנקודת פתיחה של הכדור, איפה שהוא יהיה בהתחלה. זזים 40 פריימים קדימה ומורידים את הכדור דרך הזכוכית כדי בעצם שייצור הניפוץ, ולוחצים S. כביכול אני יודע שירדתי מתחת לזכוכית, אז ככה שזה בסדר. אני זז עוד 40 פריימים קדימה ומעלה את הכדור בחזרה, אבל אני קצת אזיז אותו הצידה כדי שהוא יחדור מלמטה כלפי מעלה בכיוון אחר ויבצע שבירה במיקום אחר על הזכוכית. אני קצת אזיז אותו לשם, סליחה, אני אזיז אותו לשם ככה, מוודא שאני באמת מעל הזכוכית, לחץ S, אז אני אזוז עוד כמה פריימים קדימה ורסק את הזכוכית מפה, לחץ S כדי ליצור את הפריים הזה, אזוז עוד כמה פריימים קדימה כדי להזיז את הכדור הצידה, ואז שוב פעם לרסק את הזכוכית ממקום אחר, כן, S. ככה אפשר להמשיך, אני יודע מה שבא לכם, לא עקרוני. בכל מקרה, רגע, אני אסיים את זה. אוקיי. כביכול, יצרתי כבר את הסרטון, אני רק אעביר אחורה ובואו נצפה איך זה נראה. כן. פום. כדור פעם ראשונה חודר. פעם שנייה קופץ וחזרה למעלה, זז הצידה, מגניבה, סבבה. שיעור הזה ככה מלמד בקצרה פשוט רק איך ליצור את זה, אפשר לעשות מזה ממש שזה יראה זכוכית אמיתית. כמובן מי שביניכם יודע לעבוד עם מאיה יכול ליצור משהו יותר מגניב. אפשר לעשות, להשתמש באותו, בעצם באותו אפקט ניפוץ הזה לאותיות, כביכול מילים, לא יודע מה. רואים? בואו נעשה רינדור, סתם לראות איך זה נראה. אוקיי, ממש חרא זה נראה, כי זה לא, זה אפילו לא בניתי פה סט של תאורה וכאלה, אבל זה הבסיס של זה. זהו חבר'ה, זה אפקט ניפוץ זכוכית, מקווה שנהנתם, שזה היה קליט.
אגב, תרגמתי את המדריך הזה, הוא מדריך של תמונות. אני אצרף לכם את הלינק כדי להגיע למדריך הזה באותה דרך שאני למדתי אותו. ובעצם עשיתי סרטון כדי שיהיה יותר נגיש, יותר קל לכם. זה הכל. טוב, חבר'ה, יאללה. ביי, להתראות.